שלום גולשי פרוגי, אני קטריקס ואתם איתי בשלב חצי הגמר של פרויקט הלהקה של המדינה. באו אלינו להקות מכל הארץ, בואו נראה מה הלך באולפן. היינו צריכים לבחור שם לתחרות להקות שהמועצה שלנו מארגנת, אז כל השמות שלנו לא הלכו, ואז עודד הציע את השם הזה שליד הרובר, שרובר זה בעצם מכונית, והחדר חזרות שלנו, הדלת שלו היא על שתי מכוניות שפשוט חונות לנו על הדלת. ברקמן. מאוד אחראי, תראה איך הוא בא ככה מחויית. בא ישר מאירוע. הוא עושה חלטורות. אוקיי, היינו בלינק טיווי. וענבר חושבת שסלש זה להקה. אז היא התחילה לדבר כמה היא אוהבת את סלש. הם צחקו עליי ואני כזה, מה קרה? והם אומרים שסלש זה בכלל בן אדם. ואז אחר כך אני מגיעה לבית ספר וגם כולם צחקו עליי. אנחנו מתכוונים לפרוץ כזה, בגדול. אנחנו מחפשים עכשיו הרבה הופעות ואנחנו בכיוון טוב נראה לי. אנחנו שונים. אנחנו לא להקה רגילה, יש לנו משהו מיוחד, יש לנו ניצוץ אחר. וואו. לדעתי יש לנו סגנון ייחודי, וגם אנחנו, אין לנו פוזה ודברים כאלה, באים ונראה לי מנגנים מה שאנחנו רוצים. מסתתרים במערות כבר 30 מיליון שנה ואנחנו כל כך יפים חיים מיום ליום משעה לשעה שורפים את הבמה דקה אחרי דקה יש כאלה שאומרים איך מפילים את כולם לרצפה לפעמים זה קשה לעבור את זה לבד את יודעת